كيف حالك? Where are you coming from? Dubai. And what do you have here? Electric. Electric. Yeah. Okay. What's your name, my friend? Jihad. Jihad. Hi, nice to meet you. I'm Amir. You're welcome. Hi, Jihad. You're welcome. Welcome to Israel. בשבועות האחרונים, מאחורי גבם של החות'ים, החל ניסוי במסגרתו מגיעות חלק מהסחורות דרך היבשה ולא דרך הים. תיעוד בלעדי שנביא לכם כאן עכשיו, חושף איך נראה אחד המקומות הכי רגישים בארץ. מעבר גשר הירדן, אליו מגיעות מסעיות מהמפרץ הפרסי, דרך ערב הסעודית, במסלול עוקף חות'ים. הנה מה שהתגלה בפנינו. תור ארוך של מסעיות שרוצות להיכנס לישראל עם סחורה.